תלמידים, הורים וצוותי חינוך יקרים, ערב פתיחת שנת הלימודים, התש"פ, אני מבקש לברך את תלמידי העיר רמלה, ילדי גני הילדים וכל צוותי ההוראה ומערכת החינוך בשנת לימודים מהנה, מאתגרת ומוצלחת. שנת הלימודים התש"פ הבאה עלינו לטובה תיפתח בסימן התוכנית האסטרטגית החדשה לחינוך. מזנקים קדימה בחינוך. לשותפים משרד החינוך, מנהלי בתי הספר, נציגי ההורים, אגף החינוך והנוער, החינוך נמצא בראש סדר העדיפויות שלי. העיר מקדמת ומייצרת מעטפת חינוכית ערכית המצעידה את תלמידי העיר להישגים גבוהים. זוהי בשורה לעיר ולתלמידיה. אנו מחזקים את תחום המדעים, המתמטיקה, האנגלית, העברית והטכנולוגיה. משקיעים רבות בגיל הרך, כמו גם בקידום יעדי חינוך ברוח המצוינות. אני מגויס כל כולי, רתום ומחויב להצלחת התוכנית. מגמת העלייה בזכאים לבגרות ברמלה נמשכת. המעבר למבנה חינוכי שש שנתי יטיב עם תלמידי העיר. פתיחת המרכז למחוננים, בית ספר לחינוך המיוחד, לילדים על הרצף האוטיסטי, קידום המצוינות, הקמת אשכול גנים לתלמידי החינוך המיוחד, בניית בית ספר שש שנתי בג'אוריש, בית ספר לחינוך מיוחד בגן הקל, גני ילדים חדשים, תוכנית ניצנים ועוד יצעידו את תלמידי העיר להישגים אדירים. אני מבקש לאחל לכם, תלמידים יקרים, ילדי הגנים, מנהלים, מורים, גננות, סייעות וכל צוותי מערך אגף החינוך והנוער, שנת לימודים פוריה, מלאה בהישגים, הגשמת חלומות, שנה של נתינה, לימוד לערכים וסולידריות חברתית. ולכם ההורים, שמחה, אור ונחת. ברכה מיוחדת לתלמידים העולים לכיתה א', מי ייתן והמסע החינוכי בו אתם צועדים יהיה תורם, ערכי וחווייתי. בברכת שנת לימודים מוצלחת, בטוחה ומאושרת. תודה רבה לכם. שנה טובה.